ברכבת יושבת ארנבת. הנה רכבת, ברכבת יושבת ארנבת. גם דובון ובובה וגם ידה לידה. טו טו נוסעת רכבת. עם ארנבת, דובון, בובה וילדה מסתכלים בחלון. הנה ים, איפה הים? הים נעלם. הנה הר, איפה הר? ההר נעלם. הנה עץ ופרפר. פרפר התיישב על ענף ואף. הנה בית קטן, ליד הבית גינה ותחנה. טו טו עוצרת רכבת, חתולה לבנה ומתיישבת, וגם חתול מניף זנב בעיגול. טו טו רכבת נוסעת, דובון וארנבת רואים בחלון איך השמש שוקעת לישון. טו טו, תחנה אחרונה. חתולה לבנה, בובה בשמלה ורודה. דובון, ארנבת וחתול בזנב בעיגול יורדים מהרכבת ואומרים שלום לרכבת. נגמר הטיול.